חברת החשמל, האלוף במילואים יפתח רון טל. בוקר טוב לך אדוני. בוקר אור. בדרך כלל אנחנו נדבר... התפוצצתי מהמשפט האחרון של מיקרו שאנה לייף סיקה לשלוט. כן. נו. טוב, תשמע, קודם כל בוא נשים את הדברים על דיוקם. אני כבר רוצה לדבר על ספורט, אבל זה יהיה אחר כך. כן, לא, אנחנו בהזדמנות, אנחנו, יש לנו 5 דקות מעניינות. אוקיי, אוקיי. בבקשה, בבקשה. זה אירוע של סופה שאומנם היא לטווח זמן קצר מאוד, אבל בהיקף שלא היה פה, בוא נהיה אגונים, הרבה מאוד זמן, ומבחינת הנזקים שהיא עשתה הם נזקים אדירים. נפגעו לנו במהלך אתמול והלילה מעל 300 קווי מתח גבוה. זה אירוע ענק. עכשיו, זה טבעה של מערכת חשמל, שבמצבים כאלה אי אפשר לשים את כל המערכת הזאת מתחת לאדמה. היא נפגעת. זה שילוב של ברד בגודל של טנקים, זה רוחות. אבל למה זה קורה תמיד ביום הראשון של האירוע, של הסערות? אם זה היה קורה בעוד 3 חודשים, אז זה היה קורה בעוד 3 חודשים. זה סופה מאוד מאוד קשה בהיקף, לא משנה מה נגיד, בהיקף די נדיר במחוזותינו. עכשיו, טבעי שבסופה כזאת מתנתקים קווי מתח. המשימה שלנו, וזה זכות קיומה של חברת החשמל, זה לאתר כמה שיותר מהר את התקלות, לעבור למצב חירום, להגיע עם צוותים לשטח, ולתקן את התקלות הכי מהר שאנחנו יודעים. חברת החשמל יודעת לעשות את זה. אתמול אנחנו זיהינו בשלב מסוים שארגון העובדים מנצל את המצב לקדם נושאים שהם חשובים לו, גם חשובים גם לנו, וזה קידומה של הרפורמה. לא מקובל עלינו. הלכנו לבית הדין, ו... החזרנו את העובדים לעבודה מלאה. אני לא חושב שהנזק שהעובדים עשו הוא גדול כל כך, אבל הם פוגעים בעצמם וזה חבל. הם עובדים יותר מדי טובים, מפני שאני אעביר עליהם יותר מדי ביקורת. דבר אחד אני לא מוכן. אני לא מוכן שזה יהיה על הגב של הלקוחות שלנו. אבל זאת העובדה, ואתה יושב ראש חברת החשמל, האלוף במילואים יפתח רון טל, אנחנו מדברים איתך בדרך כלל ענייני ביטחון, ואתה יודע, להגיד לנו את זה שזה לא יהיה על חשבון, אבל בינתיים 200,000 איש, אתה יודע מה קרה להם אתמול. לוקח זמן להחזיר את החשמל, ואני חושב שאנחנו עושים את זה במהירות ובאיכות טובה. לא מקובל עליי אפילו רגע אחד שבו העובדים לא יתנו את המקסימום במצב מהסוג הזה. ברגע שזיהינו את זה, פעלנו הכי נחרץ והכי מהר. זה תפקידה של ההנהלה, זה תפקידו של הדירקטוריון להנחות את ההנהלה. זה עשינו, וכך נפעל גם בעתיד. ובמקביל, נדאג, וכאן אין שום ויכוח, הוויכוח של העובדים הוא לא עם, עם ההנהלה של חברת החשמל, ולא עם הדירקטוריון, הוויכוח של העובדים הוא הממשלה. אין ספק שנדרשת רפורמה במשק. תאמין לי, מה הקשר בין זה שנדרשת רפורמה במשק, לבין זה שצריך להסתר עליו. לא, שפשוט אתה יודע, שאם יש שביתות איטלקיות, ואם יש מה שנקרא חילוקי דעות בין ההנהלה לעובדים... אני אסביר לך, זה לא שביתה איטלקית. בשני נושאים, העובדים לא אפשרו לבצע את מה שנדרש מהם. אחד, זה לתגבר את הצוותים שלנו בקבלנים, בכל מה שקשור לציוד. חברת החשמל לא משאירה אצלה אין סוף של ציוד. במצבים הסוג הזה היא מגייסת, הם לא נתנו לגייס. הם לא נתנו להעביר צוותים ממחוז למחוז. בשני הנושאים האלה, הלכנו לבית הדין, ואחרי בדיוק שעה וחצי, קיבלנו החלטה, העובדים חזרו לעבודה, ואנחנו מסתערים על התקלות, ואנחנו נסיים את מרביתן של התקלות עד הצהריים. ואני מאוד מקווה, שאנחנו רק בראשיתו של החורש, שבכל מצב כזה, אם יקרה בחודשים הקרובים, חברת החשמל תפעל כמו שיודעת לקרות. אני מאוד מודה לך, אלוף במילואים יפתח רון טל, יושב ראש חברת החשמל, ובהזדמנות נדבר גם על ספורט וגם על עניינים הביטחוניים, כפי שאנחנו נדרשים אליך רבות בתקופה האחרונה. אלוף במילואים יפתח רון טל, תודה. לרשותך. ביי ביי, תודה. זהו, סיימנו שעה ראשונה של רצון חופשי, נצא לקניות, נשמע את חדשות השעה 9, ונשוב לשעה...